שלום, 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 שלום לך, איילה, שלום לכולם. שלום. אני רשל גוטמן. אה, מי אני? לפני הכל, אני אשת משפחה, משפחתיות אצלי בראש מעייניי. אני גמלאית של מערכת החינוך. לימדתי בחטיבת ביניים, חינכתי, ריכזתי. היום אני מורה לרייקי ומאמנת רוחנית שמשלבת את יסודות האימון ההוליסטיים, אלו של הרוחניות, של התקשור, של החיבור אל העצמי בסופו של דבר. אני בנוסף גם אומנית שמשלבת את כל הידע האנרגטי, הקוסמי, הרוחני שאני מקבלת בציורים גיאומטריים שיש להם איזושהי אמירה או קידוד כלשהו, שאני משווה אותם למעגלי התבואה בכל העולם. בנוסף אני חונכת ל-12 לאהבות הבריאה והיצירה של החיים, ואני מלמדת איך לשלב אותם בחיי היום יום, גם במהלך ההתנסויות וחוויות החיים האישיות וגם במהלך הטיפולים ומפגשי האימון. לאחרונה הוצאתי ספר שנקרא הדרה, שמספר למעשה על קורותיה של האנושות מהיום שהיא נוצרה ועד היום למעשה, לאורך כל הדרך שזורים הנושא כמו הרציף של בגידה, תקומה והתחדשות, בגידה, תקומה והתחדשות. ואני דווקא מתוך העניין של הגאולה, שזה הנושא שאני דיברתי עליו ברעיון הקודם, ביקשתי לבדוק ולבחון איפה אני יכולה לקחת את הגאולה הזאת, את התקומה הזאת, לא רק בהיבט הקולקטיבי, אלא גם בפן האישי שלנו. וכאן איילה, את נכנסת לתמונה, כי חשבתי עלייך בסופו של דבר, כי גם את פחות או יותר עוסקת בתחום של האימון, של הטיפול והאימון כלשהו. והרעיון של הנושא שלך, של הבחירה שלך, של הדרך שלך, הפשטות שבהגשמת הייעוד, מאוד קרצה לי כדי להמשיך את השיח בינינו, או לפחות את התובנה שלי של איך הדברים מתחברים בהמשך. אז אני, לפני שאת תציגי את עצמך שניונת, איילה מגדירה את עצמה כמכוונת להגשמת הפוטנציאל האישי בשמחה, בכלילות ובהנאה, ומעבר לכך אז אני אתן לך לדבר, איילה. אז ברוכה הבאה, כיף גדול, התרגשות גדולה לארח אותך היום. אז בואי תציגי קודם כל את עצמך. תודה רבה רשל על ההזמנה, וכפי שאמרת, אני מכוונת להגשמת הפוטנציאל האישי מהמקום המצוי למצב הרצוי. זה אומר שכשאנחנו מסתכלים לעתיד, מה אני רוצה להיות כשאהיה גדולה, לא חשוב מה הגיל שלי, לאן אני רוצה להגיע בחיי. וזה מתחיל עם זה, אה, עם מה אני לא רוצה שיהיה, כלומר, מהו המצב העכשווי שלי, אם אני בריצוי, בשליטה, בפחדים, באובססיה, בבלבול, בחוסר החלטיות, אין בי הגשמה עצמית, כל מה שאני לא שלמה איתו, ומתוך המקום הזה להגיע למקום של הרצוי, להיות במודעות, בביטחון עצמי, בנחישות, להגיע להגשמה עצמית, לאושר, לאהבה, לחופש ולעצמאות אישית. השיטה שלי מהבנה להוויה שפיתחתי עם השנים ועם הניסיון עובדת בשני אופנים כמו שני צידי המפתח, שני צידי המטבע. החלק הרגשי והמחשבתי, שזה המודעות, והחלק הקוסמי, הייעוד, שזאת התודעה. אוקיי, אז בואי ככה, אם ככה נצלול קצת יותר לעומק. נהדרת, נהדרת שאת, באמת. אה, מה בכלל אני צריכה ללמד? את נהדרת.
אז אם ככה, מה זה תודעה עבורך? את יודעת, כי זה משהו כזה גדול ורחב ונשגב, מיליון פנים לו. מהי תודעה עבורך? אני רוצה קודם לדבר על הפשטות שבהגשמת הייעוד, ואנחנו עושים את זה דרך התודעה. וחשוב שאנחנו נבין שכל אחד יכול להגשים את הייעוד שלו. ישנם כאלה שהייעוד קורא להם וזה מתחבר להם חלק, והם עושים את מה שהלב שלהם יוצא אליו, ויש כאלה שהם לומדים להכיר את עצמם ולדייק, לדייק את עצמם עד כדי שהם מרגישים את התשוקה לממש וליישם את מה כן, שהם באו לעשות כאן. כן, וזה באמת והגשמת הפשטות. הייעוד, סליחה, סליחה? סליחה, וזו באמת הפשטות שבעשייה בסופו של דבר. בדיוק, בדיוק. אז הגשמת הייעוד מבחינתי הוא באמצעות המודעות והתודעה, ואני אסביר מהי המודעות ומהי התודעה אחת מול אוקיי, השנייה. אז בואי, בבקשה. מודעות היא הבנה, היא הכרה, היא התעמקות בנושא החיים שלנו פה על פלנטת ארץ. אפשר להכליל זאת בחי, בצומח, בדומם, בהבנה של הנפש, בזיהוי האישיות העצמית, ההכרה בערך העצמי, בידיעת המגבלות האישיות, זאת המודעות העצמית, וגם הבנה בתזונה, ברפואה, בפעילות פיזית, כל מה שקשור לסביבת החיים שלנו, טבע, מדע, אנושות. תודעה זה לצאת מהקופסה, לראות את הדברים במבט על. ומה הכוונה במבט על? זה לראות את החיים על פני האדמה כמו מלוויין. בפלנטת ארץ שלנו, פה בכדור הנפלא שלנו הכחול, אנחנו חווים את החיים ואת התוצאות שלהם. והעולם הזה נקרא העולם הנמוך, זה עולם התוצאות הנמוך, אנחנו חיים כאן על פני האדמה. ומנגד יש לנו את עולם הסיבות הגבוה, האלוהות, וזה העולם שאנחנו באים ממנו ואליו אנחנו שווים, זה העולם הנסתר, כי הוא לא גלוי לעין הפיזית, ועולם הסיבות נקרא כך כי הוא בעצם המקור לסיבות של מה שקורה לנו כאן. הוא לא אשם, כן? כן, אבל ברור. אנחנו מגיעים עם תוכנית אישית לחיים, תסריט אישי כמו שיש בכל הצגה ובכל סרט, והתוכנית בתסריט מכילה את כל האתגרים והשיעורים שלנו כאן. וכל מה שקורה לנו הוא תוצר של הבחירה שלנו, טרם הגענו לכאן, טרם לידתנו. אז אם אני אדבר על המודעות, המודעות עונה על כל האיך. איך אני מתנהלת בתקשורת פתוחה, איך אני פועלת בחוכמה, איך אני מנהלת תקציב, איך אני יכולה להיות בתקשורת מקרבת, איך אני דואגת לבריאות הגוף, ואיך אני מבצעת את כל מה שאני צריכה לחיי כאן. מעולה. והתודעה, זה החלק הגבוה, עונה על כל הלמה. למה זה קורה לי? למה למשל אני נפגשת עם אנשים טובים, מרגיזים, שתלטנים? למה אני לא מצליחה להשיג את מה שאני רוצה? דירה, אהבה, זוגיות? למה אין צדק? למה אין שלום? למה אין רגיעה בעולם? למה הדברים לפעמים חוזרים שוב ושוב ושוב ואנחנו לא מבינים את זה? בעצם התודעה מביאה את התשובות הקוסמיות למצבים ארציים, כמו למה זה קורה לי ואיך זה קשור לחיים שלנו, מי אנחנו, מה אנחנו עושים כאן, למה באנו לכאן, וכל זה באמת לפעמים נראה, וואו, לא מתאים, מה אכפת לי? מה אכפת לי מהיקום? מה אכפת לי מהבריאה? הרבה דיברו איתי על זה. אני חיה כאן את החיים שלי כאן ועכשיו, זה מה שאני צריכה. אבל התודעה היא חלק מאוד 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 חשוב, כי זה מה שעוזר לנו בהתכווננות ובהבנה שלנו את עצמנו, כאילו וזה למעשה כמו להיות ידיעה פנימית, כמו סוג של ידיעה פנימית. בדיוק, לדעת למה דברים קורים לנו. אז ההיכרות עם העולם הגבוה מביאה לנו את ההבנות האישיות, גם האישיות וגם הכוללניות, ובכך מתפתחת אצלנו גם המודעות העצמית, כך שיש לנו שתי אסכולות בלימוד אחד, וזאת בדיוק הכוונה מהבנה להוויה, שאנחנו מבינים ואנחנו הובים את זה, הלמה והאיך שווה את התמונה השלמה. ושני החלקים האלה שהם השלם בהתפתחות האישית ובלחיות את החיים גם בשלמות והגשמה.
התודעה מביאה לנו המון שלווה פנימית, הרבה רגעי חסד, ומאפשרת לנו גישה קלה לידיעה הפנימית, כמו שאת אמרת, רשל, ובונה את הביטחון העצמי שלנו, ומשם השמיים הם הגבול. אוקיי, מעולה, נהדר, נהדר, נהדר. יכולנו להרחיב את זה למיליון ואחד נכון, כיוונים. יש לנו כשאנחנו, רק חצי שעה. כן, כשאנחנו מדברים על ילד, על ידיעה פנימית, אנחנו באמת מדברים מתוך אותו מקום של, אני קוראת לזה החיבור אל הלב, החיבור אל המהות הפנימית של הלב, שלמעשה היא יודעת מה מחוברת לעצמי העליון, ולמעשה יודעת מה בדיוק נכון ומה בדיוק ראוי ורצוי שאני אנהג בכל נסיבת חיים באשר לי. נכון, אני רוצה להתקדם ברשותך ולשאול אותך, אז אם ככה, אנחנו הרי מדברות תיאוריה בסופו של דבר, אנחנו נכון, מדברות באוויר, מה אני צריכה לעשות תכלס, כאן, עכשיו, כדי לממש את ההגשמה העצמית שלי? איזה צעדים ראשונים אני צריכה לנקוט, לעשות, להתחיל בכלל? כי הרי, כאילו מה? מודעות עצמית, אוי זה נכון. גדול, אני מתחילה אחת, קופצת לדבר אחר, קופצת לדבר שלישי, וזה פתאום נהיה רשת מסועפת שאני פתאום לא יודעת לאיפה לפנות. אז בואי תאירי את עינינו, איך נכון. את רואה את הדברים האלה? אני אקדים ואני אומר שהידיעה הפנימית היא התינוק שאנחנו. את ברעיון שלך עם זאב, בנך היקר, דיברת על חזון העתיד, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, וכולי וכולי, ונער קטון נוהג בם. זה הילד הזה הקטן, שהוא בעצם הילד הנקי, הצח, ה, שהוא לא צריך שומר, כי הכל חי וקיים בשלום. אז זה התינוק שמחבר אותנו לאני הפנימי, כלומר, אנחנו יכולים להתחבר לאני הפנימי כמו שתינוק מחובר אליו ברגע הלידה שלו. אז את שאלת מה אנחנו צריכים לעשות כדי להגיע להגשמה עצמית. דבר ראשון זה להכיר בעובדה שאנחנו צריכים הכוונה, לשים את עצמנו במקום הראשון. כלומר, אנחנו מאוד חשובים, ולא מתוך אגואיזם. חשוב שנהיה בנתינה דו צדדית. הנתינה החוצה היא מאוד טבעית לנו, אנחנו נותנים לילדים, ואנחנו נותנים לנכדים, ואנחנו נותנים להורים, אנחנו כל הזמן בנתינה ולחברים, אבל מה עם הנתינה לעצמי? כלומר, הקבלה לעצמי, לתת לעצמי זמן מנוחה, לתת לעצמי זה אומר לשנות את סדרי העדיפויות, לשמור על האנרגיה לעשייה העצמית. אנחנו הרבה פעמים עושים דברים גדולים ובאמת משמחים את כולם, אבל אנחנו נשארים בלי האנרגיה לדברים שלנו. אז נכון. לצמצם את ההתפזרות אוי כמה זה למיליון נושאים, מורכב. כמו שאת אמרת שיש מלא נושאים. כן. לתת לעצמנו זה לנשום. ובזה או, שאנחנו הולכים לעשות את התהליך של המודעות עצמית עם התודעה, אנחנו מרוויחים את החיים שלנו. אנחנו נכון. מרוויחים את החיים של כל הסובבים שלנו בגדול, משפחה, חברים, קהילה. כשאנחנו עוברים תהליך של קבלה עצמית, התקשורת הופכת לבהירה יותר, מאוד מאוד מדויקת. זה תהליך שאנחנו מכירים את עצמנו יותר לעומק, מתחת להצגה החיצונית שאנחנו מראים לעולם. זה תהליך מאתגר מאוד של ניפוץ אמונות שמלוות אותנו כל החיים, ואני לא מדברת על האמונות של הדת, אני מדברת על אמונות שסיגלנו לעצמנו מההתנסות האישית או מהחינוך שקיבלנו. כמו שהרבה אנשים אומרים לי, אין דבר שאני אשתנה, ככה גדלתי, אני כזאת. או הבנתי. שאנחנו בעצם מגלים את הפחדים הסמויים שלנו, פחד מבעלי סמכות, פחד משוטרים, סתם דוגמה מאוד פשוטה, אם לא תאכל יבוא שוטר. יש לנו המון המון אמונות, גם כן. שאנחנו מודעים להן וגם אמונות שאנחנו לא מודעים להן. למעשה, כשאת מדברת על הנושא של ההגשמה העצמית, כפי שאת רואה את זה, למעשה את מדברת גם על עצמאות אישית, כי ברגע שאת מסכימה להיכנס, תקני אותי אם אני טועה כאן, אני מנסה לפרש ולהבין את הדברים שלך כן, לעומק, כי ברגע שאת מדברת על סוף סוף לקחתי את עצמי בידיים ועשיתי לעצמי את מה
אני את הצעדים א', ב', ג', ד', הלכתי לקבל עזרה, מיקמתי את עצמי באמצע, חיברתי את עצמי בסופו של דבר, אז למעשה אני כבר יוצרת בתוכי את החירות הפנימית שלי, את העצמאות האישית שלי. לגמרי, אה, לגמרי. מה דעתך על זה? את רוצה כן, להרחיב על זה בקצרה? אין לנו... כן, אנחנו באמת יוצרים את החירות הפנימית שלנו. אה, זה קצת מפחיד לשנות ולהכיר את עצמנו ולוותר על דעות, זה לא כל כך פשוט. אני זוכרת בתהליך שלי שאמרתי, אף אחד לא יגיד לי מה לעשות, אני עושה מה שאני רוצה. כאילו זה מקום שאני לא מודעת ליהלומים שבדרך. ליכולת לנתב את האנרגיה האישית, לדעת להחליט מה טוב לי, להיות בתקשורת מצוינת. ובאמת, מה שחשוב לדעת זה, בעצמאות האישית, זה שכולנו הגענו לכאן מרחבי הבריאה, ואנחנו הגענו להתממשות בגוף נושם שכולם פה נמצאים בהתנדבות מלאה, למטרה משותפת לחקור את החומר, ולכל אחד יש תפקיד משלו, לכל אחד יש את הייעוד שלו, ובכדי להשיג את המטרה הזאת צריך לפעול בהרמוניה, והרמוניה היא מצב שכל אחד עושה את מה שהוא צריך לעשות בצורה הטובה ביותר ולמען הכלל, כמו פאזל שכל החלקים שלו, כל חלק וחלק בו מאוד מאוד מיוחד, והם כולם משלימים בייחוד שלהם את התמונה המגובשת. אז באחדות החלקים ממש קיימים ביחד בחלק אחד, ואחדות היא לא אחידות, כי אחידות היא עדרית, ובאחידות, כלומר לא כולם עושים את אותו דבר, באחדות האני האישי, העצמאות שלי, היא מה נכון. שחשוב ביותר, ומקדם את האחדות, מקדם את ההרמוניה, העצמאות האישית, האינדיבידואל האישי, מי שאני, הייחודיות שלי, שמתחברת לייחודיות של כל אחד ואחד הלאה בהמשך. איך למשל, בשיחות הפנימיות שלנו את אומרת את זה? כוחנו באחדותנו. לגמרי, כן, לגמרי. כן, כן. האחדות מתקיימת בזכות הייחודיות. האני האינדיבידואלי בא לידי ביטוי בצורה הטובה ביותר, כמו שלמשל במשק חקלאי מאוחד, כל אחד מגדל את הירק, את הפרי שהוא מומחה לו, וככה כולם הבנתי. בעצם יוצאים אז נשכרים. איך אני יכולה ליישם את זה בחיי היום-יום שלי, אם זה ככה? זה נהדר, זה כן, זה ליצור את האחדות האישית, ליצור את העצמי, זה בסדר. אבל אם אני רוצה להעביר את זה חזרה לקולקטיב, אם אני רוצה להחזיר אז את הקונספט הזה חזרה, איפה אני מתחילה לחולל את השינוי, ליצור את השינוי ברמה של הסביבה הפרטית האישי שלי קודם כל, וברור לי שאחר כך, כמו שאת מדברת על החווה, וכל הדברים האלה, זה יכול להתפשט לכלל, כן, לקולקטיב. כן. אומרים שהילדים הם העתיד שלנו, וזה נכון. אנחנו כן, מתחילים עם הילדים. אם נכון. תיכנסי לגן ילדים או כיתה, תראי שהם מגוונים, ייחודיים. כמו שאמרתי, כל אחד יש לו את הייחודיות שלו. חלקם שוקדים ולומדים, חלקם עם קוצים במקום שיושבים עליו, חלקם חולמים. יש ביניהם ספורטאים, מוזיקליים, אומנים, הם בדיוק מה שהם צריכים להיות. והילדים עכשיו מגיעים מתואמים לרוח הזמן. נכון, הם באים מראש עם מה שהם צריכים לייעוד שלהם, והם מתנהלים בהתאם אליו. במסגרות החינוך מכניסים את כולם לכיתה אחת, סוג לימוד אחיד ודירוג בציונים. הילדים שהם נולדים לאחרונה, הם מכווני מטרה, הם בעלי ראש צדק מאוד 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 גבוה, הם תמיד עם האמת הפנימית שלהם, הם מודעים לפוטנציאל שלהם, הם לפי הקצב שלהם, אף אחד לא יגיד להם מה לעשות. נכון, ואני גם הם עוד מלאי אוסיף, אהבה, כן, הם מלאי כן, אהבה ורצון לתת וללמד, וכדאי להקשיב להם, כי בהחלט לחלוטין, הם יכולים להיות המדריכים שלנו, של ההורים שלנו, של לחלוטין, המורים שלנו, איך אומרים, לחלוטין, מכל מלמדיי השכלתי ומתלמידיי יותר מכולם. הם כן, באו להאיר בעין ולהאיר באלף את העולם ולהיות תמיד באור ובאחדות. נכון. הם קידודי מתקשרים, ה-DNA שלהם, סליחה שאני קוטעת, קידודי נכון, ה-DNA שלהם, הם שונים לגמרי מהקידודים אפילו של הילדים שלנו. הם משהו אדיר,
הם הדור החדש, נכון? הם לגמרי דור אנושי חדש, לגמרי. נכון. מעולה, יופי. ואת שואלת אותי איך זה יכול לבוא לידי ביטוי בחיים הארציים, ואני אומרת במסגרת החינוך, בהכוונה של הילדים לעצמאות, לכישורי חיים, ולתת להם לכל אחד ואחת לשחק את משחק החיים שלהם, כל אחד את המשחק מעולה, שלו. מעולה, מעולה. לגמרי משחק חיים, את יודעת, לכולנו יש את משחק החיים שלו, וכשזה אצל הילדים זה הכי אותנטי שיכול להיות. נכון? אה, אז, נכון? אה, העולם שלנו, בבקשה? העולם שלנו זה במת המשחק שלנו, כולנו משחקים נכון, כאן, גם גדולים, גם ילדים. נכון, מגרש המשחקים הוא במקרה הזה פלנטת ארץ, יש לנו עוד מגרשי משחקים ברחבי הבריאה, ואנחנו לגמרי. התנדבנו להגיע לכאן, לשחק את חקר החומר, שני כתבים, פלוס ומינוס, בהחלט כן. טוב, יופי, נהדר. תקשיבי, אנחנו ככה בדקות האחרונות שלנו שנשארו, אה, אם אני מנסה ליצור סוג של חוט מקשר בין מה שעשינו עד עכשיו, אז כשאנחנו מדברים על ההיבט הקולקטיבי אני לא יכולה שלא לדבר על ההיבט האישי, וכשאני מדברת על ההיבט האישי אני לא יכולה שלא להשליך את זה הלאה החוצה להיבט הקולקטיבי. ואם בגאולה ובתקומה עסקינן, אז להבנתי, ותקני אותי אם אני טועה, זה בדיוק אותם ילדים קטנים שהם למעשה החזון שלנו לעתיד האנושות, הם אלה שלמעשה יביאו את ההגשמה ואת המימוש הפרטי שלהם בקלילות, באהבה, בשמחה, ובאחדות ובשונות בתוך האחדות הזאת. נכון. נהדר. יש משהו נוסף שהיית ככה רוצה להוסיף, לומר, לסכם? על הילדים, היום אנחנו מתקיימים בתכנים חדשים, עידן חדש, נכנסים אלינו תדרים חדשים, אנחנו מכניסים תכנים חדשים, נכון. נמצאים במערכות חיים חדשות, החדש מחליף את הישן, מוציא את כל מה שלא רלוונטי. ועל התכנים האלה אנחנו נדבר עם הילדים, ואלה הילדים בעצם שמכוונים למערכת החדשה, וכשאנחנו מלמדים ומכוונים את הילדים שלנו לחיים החדשים, אז רצוי גם שנשנה את החיים שלנו, נכון ו, מאוד. ומה שאנחנו יכולים לעשות זה להבין את החוקיות של הבריאה ופלנטת ארץ, ללמוד את המשחק החדש, גם הכולל וגם האישי, ולשחק, לשחק בקלילות. וכשאנחנו משנים את הדפוסים שלנו, אנחנו משנים את הישן, אנחנו בונים עולם יותר טוב. כשאנחנו מלמדים את הילדים, אנחנו למעשה מביאים אותם להגשמה עצמית, הגשמה עצמית של הייעוד שלהם, וזאת מהות הגאולה, הגאולה אישית ופרטית של כל אחד ואחד, והגאולה האישית חשובה להנעת הגאולה הכוללת. כלומר, בהחלט. אנחנו מתחילים עם הבודדים, עם הצעד ואנחנו האחד הקטן כולנו שאנחנו ביחד, עושים. כן, עם הצעד האחד לגמרי, הקטן שאנחנו עושים, ובסופו של דבר, איך את לא פעם אומרת לי ככה בפגישות בינינו, לא רק אחדותנו, כוחנו באחדותנו, אלא כולנו אור אחד וכולנו אור איתן בהקשר של חנוכה, לגמרי, אבל זה כן, לגמרי לגמרי מתגבש ויוצר את האחדות, ולמעשה זה יוצר לדעתי את אה, את התקומה מתוך אותו כאוס, אפילו עכשווי שאנחנו חווים עכשיו, כי לגמרי. מתוכנו הכל נבנה מחדש ונהדר, נהדר, יופי. אה, אני הייתי רוצה ככה בחמש דקות האחרונות ככה לסכם אה, ולהגיד בכמה מילים את מה שיש לי על הלב בהקשר הזה. בבקשה. אה, התקומה, כמו שציינו, באמת מתחילה בראש ובראשונה מאיתנו, מההתעוררות שלנו, מההתפכחות שלנו, מהחיבור שלנו אל העצמי העליון שלנו, אל הנשמה שלנו, אל ההבנה שנולדנו לחיים האלו בכוכב המאוד מאוד מיוחד ומאתגר הזה כדי לחולל את השינוי. ושינוי לא יכול להתקיים בגלובלי אם אני לא אעשה אותו בראש ובראשונה כאן, במסגרת המאוד מאוד אישית ומצומצמת אשר לי.
אם אני לוקחת את הרעיון הזה כמשהו רחב וגדול, את לוקחת את זה יותר פנימה, יותר לעשייה הקיומית, היומיומית, ווואלה, נתת לי רעיון, אבל זה נדבר אחר כך. אה, חשוב לי להבהיר יותר נכון את העובדה שזה לא דבר שנעשה בזבנג וגמרנו, זה תהליך. זה תהליך שכשאדם בוחר לחולל את השינוי בחיים שלו, הוא עושה את זה באחריות רבה וגדולה לבחירות חיים שלו ובמחויבות שלו לתהליך שהוא בחר לקחת. האחריות והמחויבות פה הם שני דברים שהולכים מאוד מאוד ביחד ומאוד חזק עם עצם הרצון שלי לנסות ולקדם את עצמי למעני ולמען הכלל, ובאמת כמה שיותר בפשטות, בקלילות, בשמחה, בהנאה, בזרימה קולחת של הדברים ככל שניתן, כי בסופו של דבר זה הופך להיות אותנו, אנחנו. איך אני אומרת, נכון, הנני אשר הנני, הופך אותי להיות אני במלוא המהות שלי, במלוא החיבור שלי לעצמי, וכשאני משתנה, אני מקרינה את השינוי הזה לאחר, והאחר משתנה, וזה מוקרן ככה, כמו רשת של תודעה, שהיא למעשה מסועפת ואין לה סוף. אה, יופי, אני יכול, כן. אני יכולה להגיד לך שהרבה פעמים נתתי את הדוגמה של אנחנו הולכים מנקודה A לנקודה B, ואנחנו בוחרים איך ללכת את הדרך הזאת, כי את הדרך אנחנו צריכים לעשות. אז אנחנו יכולים ללכת ולהתלונן ולהגיד, אוי, קשה לי, ולקטר, ואנחנו יכולים ללכת גם טילה לילה לילה, וזה. אנחנו נגיע לנקודה. בוודאי, בוודאי, וזה העניין. זה ללכת עם כובע מוצהר ועם נעליים נוחות להליכה בהקשר הזה. ממש ככה, ונכון שיש לנו אתגרים לפעמים שאנחנו לא יכולים לעשות את הטילה לילה לילה, אבל אה, אם אנחנו נבין את התודעה ואת התפקיד שלנו פה, ונראה את התמונה הכוללת, אז החיים שלנו ייראו הרבה יותר מובנים, מדויקים וטובים. הללויה לכך, הללויה הללויה. לכך. יופי, מאוד מאוד שמחתי לארח אותך. תודה לך, רשל, על ההזדמנות הזאת. זה איזה מאוד כיף. מרגש, כן, זה מאוד מאוד מרגש. תודה גם ליעל ותודה ליעל, תודה לך רחל, ובאמת על הזכות להיות פה, להביע את מה שעל לבבינו, זה מאוד מאוד חשוב לכולם. נכון. זה פרויקט יפה מאוד, כל הכבוד. תודה. ותודה לרחל שהייתה בשקט ושמעה אותנו שם. בכיף.